אזרחי ישראל, אלה ימים קשים. בכל כמה שנים מדינת ישראל מתמודדת עם גל טרור. אחרי תקופה של שקט ישנה התפרצות אלימה של אלה שמנסים לחלותנו. אלה שרוצים לפגוע בנו בכל מחיר. שהשנאה שלהם ליהודים, למדינת ישראל, מעבירה אותם על דעתם. אלה שמוכנים למות ובלבד שאנחנו לא נחיה בשלווה. בימים אלה אנחנו מתמודדים עם גל טרור חדש. מה שראינו לפני פחות משנה בשומר החומות, הטרור והאלימות מתוך ישראל ובתוך ישראל, היה סנונית ראשונה. זה אתגר גדול לצה"ל, לשב"כ, למשטרת ישראל. אתגר מורכב שמחייב את מערכות הביטחון להיות יצירתיות ולהתאים את עצמנו לאיום החדש. לקרוא סימנים מעידים אצל אנשים בודדים, לפעמים אפילו בלי שיוך ארגוני, ולשלוט היטב בשטח כדי לסכל את הטרור עוד לפני שהוא קורה. כוחות הביטחון של מדינת ישראל הם הטובים בעולם. הם ערוכים להתמודד עם המשימה, וכמו בגלים הקודמים, גם הפעם אנחנו ננצח. אזרחי ישראל, אני מבקש יחד איתכם להשתתף בכאבן העצום של המשפחות ולאחל החלמה לפצועים. כולנו ערבים זה לזה. כולנו נדרשים לגלות אחריות וערנות. אני מחזק את ידיהם של האזרחים ושל השוטרים שירו במחבלים בזירות השונות. דיברתי עם חלקם והודיתי להם בשם כולנו. אלה גיבורי ישראל שבזכות אומץ הלב שלהם ניצלו חיי אדם. אנחנו בפתחה של תקופה מאתגרת. אנחנו למודי טרור מראשיתה של הציונות. הם לא שברו אותנו אז והם לא ישברו אותנו היום. סוד קיומנו זה הערבות ההדדית בינינו, הנחישות שלנו לשמור על הבית שבנינו בכל מחיר. אזרחי ישראל, גם הפעם אנחנו ננצח.